שלום אוהדי ההאבקות בישראל, כאן דניאל בן שימול ואיתי רום ויינברג. לא, רימון ונבריג. אז ברוכים הבאים לסרטון הרשמי, בעצם רשמי שלנו חוץ מהטריילר שלנו. ובסרטון הזה נסביר לכם פחות מה הולך, למה יש לנו ערוץ, למה יש לנו עוד קבוצה בפייסבוק, אז הכל נסביר. אז רום, כמה מילים להתחיל? כן, אז כאן אנחנו ערוץ שאנחנו נעלה על רסלינג מכל העולם, מיפן עד קנדה, מכל מקום, ואנחנו רוצים באמת לעלות תוכן ייחודי, ושבאמת נייצג את הקהילה פה של האוהדים של הרסלינג הישראלי, באמת שרסלינג איכותי מכל העולם, וסמרקי. אוקיי, אז בואו נדבר קצת על הערוץ. אז הערוץ הזה בעצם נוצר כדי שנרחיב את האופקים שלנו. כל אחד יש את הידע שלו, את הפינות שלו, אז בעצם אנחנו נעדכן אתכם שם, נעשה באמת מעל ומעבר כל מה שאפשר. אז הערוץ, מי שעוקב אחריו ולא ראה את הטריילר, ממליץ לראות. ורום, יש לך מילים על הערוץ ביוטיוב? כן, אז אנחנו נעלה הרבה סוגים של תכנים, בין אם זה לדבר על דברים שקורים בעולם, ולדבר על מתאבק, על כל דבר שעולה לנו בראש, או שתרצו אנחנו נעשה. ויש לנו גם שתי קבוצות בפייסבוק, קבוצה אחת שהיא ציבורית, שהיא דף של הערוץ יוטיוב, וקבוצה שהיא ממש דיונים, שאנחנו ניתן קישורים בדסקריפשן לשתי הקבוצות האלה. כמובן, כל סרטון, גם בתיאור של הערוץ ביוטיוב. אז כמו שאומר, יש שתי קבוצות פייסבוק, אחת ציבורית, אחת לא. אז הציבורית היא לא כזאת חדשה, כי מי שמכיר הייתה פעם חבורה בשם הסמאק קיקרס. מלחיצים. אנחנו ממשיכים אותם בעמוד פייסבוק הזה. אז באמת, כל דבר שקשור אלינו, נעדכן שם. פעילויות, דברים, הכל נעדכן שם, גם טיזרים לפוסטים שנעשה בקבוצה הסגורה הגדולה, שזאת היא הקבוצה הרשמית של אוהדי ההאבקות בישראל. כל מי שאוהד ההאבקות צריך להיות שם, אין מה להגיד. אז לגבי לוח זמנים של הערוץ יוטיוב, אני חושב שנעלה שם פעמיים בשבוע, תלוי בזמנים. כן, ולפעמים אולי יותר, כמה שיצא לנו וכמה שנוכל. שגם יש לנו הרי כל מיני דברים לעשות לפעמים אנחנו עסוקים, אז מתי שיצא לנו אנחנו נעלה וכמה שיותר נשתדל. ואני רוצה להבהיר לגבי התוכן. אז אני ורום, אנחנו בעצם האחראים על הערוץ יוטיוב, אבל בעצם כל אחד מהצוות מנהלים המאוד מוכשר שלנו יכול לעלות, יכול להציע רעיונות, וגם אתם, חברי הקבוצה, אתם יכולים פחות או יותר להציע רעיונות, לדבר איתנו, ליצור קשר, אולי אתם בעצמכם תעלו סרטונים, באמת, הכל. נכון. אז אם כבר דיברנו על המנהלים, בואו נציג אותם. אז יש אותי, דניאל בן שימול, הידוע כסטארדום, יש את רום ויינברג, שאיתי פה בשיחה, ידוע רימון ונבריג. רימון ונבריג. יש לנו את מאור אילן, הנציוני, המלחיץ הראשי שלנו. יש את דוד, שמלחיץ בפוסטים, בפייסבוק, גם אצלנו בוואטסאפ. יש את מיפי, שזה בעצם בראדר שליבו, איתנו גם. יש את זה הדרור, משוגייז האגדי, מההתחלה פה. יש לנו את אופק, גולסטני, התותח, ואוהד קוריית כמובן. וואחד קריות היה. המלחיץ. ויש לנו את אורי אלון, אפשר להגיד, הקשר. אני הייתי אומר חלוץ, אבל אני לא ממש חושב. אריה מלאון. אריה מלאון, התותח. כן. אין עליו. אז זה הצוות מנהלים המוכשר שלנו לרגע זה. ויכול להיות שינויים בעתיד, יכול להיות יצטרפו אנשים, יכול להיות הצוות יצטמצם, אבל כרגע יש לנו צוות מדהים לדעתי, שאנחנו עושים מעל ומעבר. נכון. אנחנו גם מצמצמים את המספר חברים שהיו לנו פעם, מצמצמים כאילו מתקרבים למספר המקורי. אפילו אני חושב נעבור אותו בעתיד הרחוק קרוב. אז רום, מילים אחרונות לסיום הסרטון.
מקווה שאהבתם, מקווה שתתחילו לעקוב אחרינו, ובאמת נשקיע ונלחיץ, כמו שמלחיצנו הראשי מור אילן אומר. נכון. אז אגב, בקרוב אני אתחיל פינה חדשה בשם Stardom Knows, שזה בעצם מה אני עושה, מה אני יודע, פינה שאני מדבר בה בכללי על כל מיני דברים שקרו השבוע אולי, סתם כמו פודקאסט כזה, רק שסטארדום. אז כמו שאמרנו, כל דבר תפנו אלינו, דברו איתנו, תיצרו קשר, אנחנו נטפל בזה, והיה כיף. נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי. ביי.